אם כן, להלן תוצאות ההצבעה: 64 בעד, 56 נגד. אני קובע כי הצעת חוק-יסוד: השפיטה (תיקון מס' 5) עילת הסבירות התקבלה ותועבר לוועדת החוקה, חוק ומשפט להמשך הכנתה. אין ספק, חברי האופוזיציה, שמה שאתם עושים זה כבוד גדול לדמוקרטיה הישראלית, להוציא את כל חברי הכנסת שצועקים החוצה. אכן, גאווה גדולה לכנסת מה שאתם עושים, כבוד לדמוקרטיה. נא לצאת החוצה מיד. תודה רבה. ואנחנו נעבור להצעת חוק הבאה, והיא הצעת חוק שירות לאומי אזרחי, תיקון מספר 5, התשפ"ג 2023, שאותה יציג, מי מציג? השרה אורית סטרוק, בבקשה. עד 10 דקות לרשותך, גברתי. אם את רוצה כמה שניות של... להוציא, להוציא. כל חברי הכנסת שצועקים, נא לצאת החוצה. חבר הכנסת רול, צעקה כאיש אחד, כולם, זו הפרה חמורה. נא לצאת, תוכל לחזור בהמשך. אני אומר עוד פעם, על פי תקנון הכנסת... סליחה? רבותיי, רבותיי, ראינו בדיוק איפה החלה ההפרה. אני מבקש מכם, אני מבקש מכם. חבר הכנסת רם בן ברק, נא לצאת. חבר הכנסת מאיר כהן, נא לצאת. רבותיי, רבותיי, האם היית מאלה שצעקו בושה? כן? כן? אז זו הפרה חמורה. אז זו הפרה חמורה, כן? בבקשה, השרה סטרוק, 10 דקות לרשותך. טוב. אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת,